ברוך קרא, גם, הוא עדיין על המסכים. נתניהו מעניש את החטופים על החלטת האמריקאים. לא הבנתי את הלוגיקה, לא הבנתי את הרצון. זה בדיוק הפוך. בהצלחה, שרון. בהצלחה, שרון. לא הבנתי, לא מבין מה קורה פה. מה יהיה? עודלי, יש לנו את ערד ניר? יש לנו את ערד ניר, תסתכלו אגב דברים שמשודרים בתבלה 12, הנה. סביר מאוד להניח שראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, מעדיף שבפתח התוכנית עכשיו נדבר על מה שקורה באום. אז ראש הממשלה, שאנחנו לא באמת יודעים בימים האלה מה מניע אותו ומה כוונתו האמיתית, האם זה באמת האינטרסים של מדינת ישראל או אינטרסים אחרים, כנראה מעוניין שנדבר בדיוק על זה עכשיו ולא על דברים אחרים. לא ברור מה האינטרסים שלו בכלל. אתם קולטים את האירוע, הם מכניסים לתודעה, זה על בהנדסת התודעה שלהם, ערב, ערב, בוקר, בוקר, שחרית, מנחה וערבית, שלא ברורים האינטרסים של ראש ממשלת ישראל, אם הוא רוצה להחזיר את החטופים, הוא לא רוצה להחזיר את החטופים, הוא רוצה לנצח במלחמה, הוא מעריך את המלחמה משיקולים פוליטיים, אולי זה שיקולים אישיים, אולי זה שרה אמרה לו, יאיר אמר לו, לא ברור, כאילו הכל זה, הכל האינטרסים של ביבי, האינטרסים. הם כולם, גדעון סער, בני גנץ, יאיר לפיד, יונמית, כולם, ברוך קרא, אורן הארי, הם כולם זקים וטהורים. הם עושים הכל לשם שמיים, לשם שמיים הם עושים את הדברים. גם על הרפורמה המשפטית אמרו אותו דבר, שזה בגלל המשפט שלו, אוקיי? כן. אי אפשר לעשות רפורמה, כי יש... בגלל המשפט שלו זה מדאורייתא, אנחנו מכירים. זה שנים היה בשביל המשפט, בשביל האילוצים המשפטיים שלו. כל הזמן אומר, אמרתי גם לידידיה פה פעם, הוא אדם דתי, מאמין באלוהים, נכון? הוא לא מאמין שאלוהים מסובב את העולם, כמו שרלביסטים מאמינים שביבי מסובב את העולם. הם מאמינים בביבי יותר ממה שידידיה מאמין באלוהים. ביכולת שלו... יש לי עוד עבודה. מסובב! בוא אני אגיד לך... הכל, הכל, אתה יודע. הוא הקריא שיר ערס לאהרון חליבה, כדי שלא יתעורר באותו לילה, כדי שזה יקרה, כדי שזה יגיע. זה אין דבר שבנימין נתניהו... יש, יש, יש. ביבי לא יכול לעשות אבן, כי הוא לא יכול להרים. נון, אני אומר לך שהאמונה שלך, האמונה שלך בנתניהו, קטנה מהאמונה של בן כספית בנתניהו. אולי בעצם זה ההבדל מהקדוש ברוך הוא. בוא, אני אתן לך... שהוא כן יכול לעשות אבן, כי הוא לא יכול להרים.